שלום לכולם, כאן גיימפלנט בעוד סרטון. וכן, היום אנחנו משחקים רובלוקס, ואנחנו משחקים במשחק בשם BA שבעברית זה תהיה צעצוע. ומה שאתה עושה פה, זה צעצוע ומסתובב הכל. ומה שמגניב, אתה למטה, אם אתה לוחץ E או Q, אתה בוחר חלק מהגוף, למשל נבחר את הראש, ואז אתה יכול לזרוק אותו. אתה יכול לקחת אותו בחזרה, אז למשל, אני יכול ללכת הנה, בואו נלך לבן אדם הזה. למשל, לזרוק פה את הראש, אני אכתוב בצ'אט, let's ואני אקח את הראש שלי. הם נעלמו. לא יודע למה הם נעלמו. הנה, אתה רוצה לעשות איתי טרייד? ונראה אם הוא מקשיב לי או לא. אבל כנראה, אני יודע מה נעשה. עכשיו יש רק רגליים, איזה מגניב. גם אתה יכול לקחת כסף, ויש פה חנות ואתה יכול לקנות דברים. זה מגניב. אוקיי? למה זה לא רוצה את החלקים שלי? בוא נעשה פורס ספאון, ואז ככה זה מחזיר את כל החלקים. אומייגאד. אוקיי. אני לא נוגע יותר בדג הזה. זה דבר חדש שלמדתי. אוקיי. לא קרה כלום. הנה, בוא ניקח. אוי, לא. בוא נקבע לי את הראש שלו. הנה, יש לי את הראש שלו. הראש שלי. אוקיי, לי יש ראש חדש. בוא נראה אם אני יכול לעשות עוד טריידים. בוא נעשה ביד השנייה שלי. אתה רוצה את זה? בוא נעשה טרייד. לא, היא לא רוצה. אני באמת רוצה למצוא עוד מישהו. זה רוצה לעשות איתי טרייד. מנה? אוקיי, לא קרה כלום. מה הם עושים לבנו? אומייגאד, מה זה היה? אתה יכול להיכנס פה. מה יקרה מנהלה? זה משהו הכי למעלה? הדג! מסכן, אם אני לוחץ על הדג, אני קשור עליו. ילד, לא! זה מחליק. גבי זה. תן לי את זה. אני רוצה את זה. פליז. זה יד? אני באמת רוצה שהיד הזה... ידי הקטנה. מסכן הדג. מה זה? רגע. יכול לקחת את זה? ייי! אוקיי,
אומייגאד, איפה אני? הפלתי את הקורנפלקס. מה שאהבתי שהוסיפו סביבון למשחק, שזה כיף. יריתי ברובה. וקיבלתי קווסט. סיימתי משימה, לראות ברובה. אוקיי. בוא נראה מה עוד יש. וואו. בוא נעלה למעלה. בוא נלך למחשב. Take the big red, take the red slide. אוקיי. נכון רובה. עכשיו אני על כרית. ועכשיו אני עף מכרית. בוא נעלה לפה למעלה. לא פה בניין גדול. זה מכונית. אני אפו. זה גומר קליק to flip. אני לוחץ בשביל לעשות... אוקיי. לא קרה כלום. אולי נלך למכונית אחר כך. נקניקיות. המאוורר! לא! תעזור לי. לא! לא! לא, זה הפוך. אני תקוע. מה לעזאזל? אומייגאד. אומייגאד, מה קורה? אני אעזוב את המאוורר לבינתיים. אומייגאד. יכול להיכנס לפה. לא. אני כן. לגבי זה. כן, אני תקוע. אוקיי. ווי. לא הפלנו את הקורנפלקס. אוקיי, כן הפלנו. סביבוני. מה לעזאזל? במה לחצתי? סביבון. לא. סביבון לא זה... מה? מה זה היה? מה זה הראש הענקי הזה? אני שם מה זה. זה נעל? אני לא יודע. אומייגאד. אומייגאד. אוקיי. עכשיו בא לי לראות אם... אוקיי. מכונית. אוקיי. אני לוחץ. מכונית. לא, זה בדיוק... אוי, לא. בוא נעזוב אותה. אני לא יכול לעזוב אותה.
בואו ניתן לה להירגע. כן. בואו נלך למחשב. נקניקיה. יש לי נקניקיה ביד. הנה המחשב. מה עשו לך? עוד מכונית. שלא עובדת. שלא עובדת? זה הסרטון